בפעם שעברה הכרנו את משולש החשיפה, ובעצם בצורה הזו למדנו על שלושת האלמנטים שאחראים על קביעת החשיפה במצלמה שלנו, ובעצם עוזרים לנו בצורה, בצורת השילוב ביניהם להגיע לחשיפה נכונה, ובעצם ליצור את התמונה לפי הניירות שאנחנו רוצים בה. שלושת הפרמטרים האלה כמובן היו צמצם, איזו ומהירות הדריס, ואני רוצה להראות לכם איזשהו אה, טיפ קצר או איזושהי הדגמה קצרה לאיך אנחנו עדיין יכולים לעבוד במצב חצי ידני ולהשפיע עדיין על מהירות התריס. אז בצילום הזה של הסביבון, אני בעצם נמצא במצב חצי ידני בעדיפות צמצם, אפשר לראות כאן A-V, ובחרתי בצמצם פתוח יחסית מאחר והסצנה חשוכה, צמצם במפתח 2.8, האיזו במצלמה. הוגדר ל-200, ובעצם כשאני הגדרתי צמצם במפתח כזה 2.8 ו-Eso 200, זה שני הפרמטרים שאני שולט בהם, הפרמטר השלישי במשולש החשיפה שלי היה מהירות התריס. אפשר לראות שכאן מהירות התריס היא 1 חלקי 15 של השנייה, וזה בעצם הקביעה שהמצלמה עשתה והשלימה לי את החלק השלישי במשולש הזה, לאור הפרמטרים שאני הגדרתי וקבעתי. אפשר כמובן לראות שהסביבון כאן מרוח בפריים, מאחר ומהירות התריס, בעקבות הפרמטרים שאני בחרתי, היא הייתה איטית מדי בשביל להקפיא את התנועה הזו, ורציתי להראות לכם דרך איך אפשר כן להקפיא את התנועה, בלי להתחיל לשנות פה ולשלוט במהירות תריס וכולי, אלא רק על ידי שינוי של פרמטר האיזו, רגישות המצלמה לאור הקיים. אז בתמונה הבאה שאני אעשה, אני פשוט אשתמש באותם הנתונים, אני אקבע את אותו הצמצם, 2.8. אני עדיין במצב AV, אבל במקום Ezo 200, אני אגביר את רגישות החיישן וארים את האיזו ל-1600. ונצלם ונראה. אוקיי, אפשר לראות שבצילום הזה הסייבון כבר הרבה יותר ברור ולא מרוח כמו מקודם, וזה בגלל שמירות התריס עלתה. בואו נסתכל רגע על הנתונים ונבין. אוקיי, okay, אז כמו שאתם רואים, אני בעצם נשארתי עם אותו הצמצם, 2.8, לא שיניתי את מצב המצלמה, אני עדיין עובד בחצי ידני, בעדיפות צמצם, AV, אבל מה ששיניתי מהפריים הקודם זה היה את האיזו, הרמתי אותו מ-200 בפריים הקודם ל-1600, זאת אומרת הגברתי את רגישות המצלמה לאור הקיים, ואפשר לראות שהמצלמה השלימה לי את ה... החלק השלישי במשולש החשיפה שלי, הפרמטר השלישי שמשפיע על החשיפה, ובעצם הרימה את המהירות לאחד חלקי 160 של השנייה. זו הייתה כבר מהירות טובה מאוד להקפאה של תנועה, אוקיי? אבל אפשר עדיין לראות שמאחר שהסביבון מסתובב מהר מדי, ואנחנו נכנסים גם קרובים למצלמה, אז עדיין מורגשת התנועה והוא לא קפא לגמרי. אז איך אני יכול עדיין להגביר את המהירות למהירות ריסק כזו שהסביבון יישאר קפוא? זאת אומרת, התנועה שלו לא תהיה מרוחה? מניח שכבר נכנסתם נכון, נגביר גם פה את האיזו. אז שוב, אני נשאר במצב חצי ידני, בעדיפות צמצם, AV. אני הפעם נשאר גם כן עם אותו הצמצם, 2.8, אבל הפעם אנחנו נגביר את האיזו עוד קצת. אני אגביר את האיזו עכשיו ל-6,400, ונעשה צילום ונראה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים פה כבר, הסביבון... קפא, זאת אומרת, אפשר לראות שהוא לא מרוח, התנועה שלו אה, נעצרה בפריים, ובעצם הדבר הזה אה, נבע מכך שמהירות התריס שלי עלתה. איך היא עלתה? ניחשתם נכון, נשארנו באותו מפתח צמצם, זאת אומרת, אותו כמות אור מגיעה. אה, הגברתי את הרגישות אבל של המצלמה מ-1600 ל-6400, זאת אומרת, המצלמה כרגע רגישה מאור, מאוד לאור הקיים. ופועל יוצא של זה, בגלל שבחרתי את שני הפרמטרים האלו, של הצמצם ושל האיזו, המצלמה השלימה לי, על פי החישוב הזה, את מהירות התריס. מהירות התריס פה, כמו שאתם רואים, היא 1 חלקי 800 של השנייה. זו מהירות גבוהה מאוד, וכמו שאתם רואים, באמת, הסביבון שלנו אה, קפא, ובעצם כל התמונה אה, חדה, ואין פה את הנראות של התנועה אה, של הסביבון. אז זהו, בסרטון הזה בעצם מה שראינו זה... איך במצב חצי ידני, שאני בוחר צמצם ואיזו, איך השפעה של בחירת הפרמטרים האלו משפיעה על קביעת המצלמה למהירות התריס. אז זה הכל, מקווה שזה ככה היה לעזר, נתראה בהמשך.